תהיה לנו הזדמנות להתכנס בהרכב הנרחב והמכובד לקבלת החלטות עקרוניות מהותיות, הרי שאנחנו יודעים שיש כבר כאן הוראה בהסכם שייתכן שיש לתת עליה דעת מבחינה שלטונית, מבחינה משטרית, מבחינת עקרונות יסוד, האם היא עולה בקנה אחד עם האופן שבו בית המשפט רואה את ההסכם. יתרה מזאת, אני חושבת שלהסתכל על ההסכם עצמו בצורה כזאת של חלקיקים, זה גם באיזשהו מקום עלול לחטוא למטרה ולתכלית שמאחורי ההסכם כולו. שהרי אם בכללותו כל התוקף שלו יקום, או יקום או ייפול על השאלה המהותית הזאת של מה לפנינו, מה לפנינו, הרי בלי זה אין בלתו, אין הסכם. אז אנחנו בעצם יודעים שהיום יש פה מלאכה שעשו שני גורמים, ואני חושבת שאם יש פה רמיסה של רשות מחוקקת, ואם יש פה פגמים שנוגעים לוועדה לבחירת שופטים, ואם יש פה שאלות מהותיות שעולות בעצם הכריכה של סוגיית השיפוט בהכרעות, למשל, וכאן אני פותחת סוגריים, כי אם הקורונה היא המהות של הריצה הזאת, אז א', אנחנו רואים שהם קבעו בסעיף 8, פסקה 2, שהיה ותהיה איזושהי מניעה עכשווית או עתידית לכהונתם, וכמובן לא ציינו את בית המשפט, הרי שההסכם לא פוקע ומחפשים מישהו אחר מתאים, אלא הולכים לבחירות רביעיות. זה אינטרס כשיש קורונה לא לחפש מועמד חלופי במידה ובית משפט יפסוק משהו לא מתאים. גברתי רוצה למשל, זה משהו מהותי שצריך להכריע בו. גברתי רוצה שאנחנו נפסוק על הסבירות הפוליטית של הדבר הזה? סליחה? גברתי רוצה שאנחנו נפסוק לגבי הסבירות הפוליטית של הדבר הזה? ייתכן שאפשר לעשות הרבה הסכמים אחרים. זה כל הטיעון שלכם. הוא טיעון ברמה הציבורית, פוליטית, מוסרית, חברתית, או כולם ביחד מצטבר. טיעון מאוד לגיטימי, יש ודאי רבים שמסכימים איתו. אבל מה בין זה לבין ביקורת שיפוטית? אנחנו נמצאים באולם בית משפט, יש כללים של ביקורת שיפוטית. גברתי נותנת לנו פה איזה שהם נאומים שאין להם שום קשר לכללי ביקורת שיפוטית. אני אסביר, זה טיעונים. האם אתם נאה בעיניכם כלל כזה או כלל אחר? נאה או לא נאה, זה לא רלוונטי. כאשר אני עומדת בפני הרכב כל כך... גברתי בכלל לא עונה על ההערות שהערנו. במישור שערנו, שכל מה שאתם מבקשים, זה מצב של עתירה מוקדמת, אתם עוד לא עותרים, לא נגד חוק שנחקק, לא נגד תיקון לחוק יסוד שתוקן, לא נגד תקנה שתוקנן, לא נגד החלטה של הכנסת שהתקבלה. אתם באים ואומרים, הם הצהירו בהסכם שהם מתכוונים לעשות כך וכך, אז בית משפט עכשיו צריך לתת חוות דעת על ההסכם הקואליציוני. אדוני, יש מעשה עשוי, קוראים לו ההסכם הקואליציוני, ואני ניצבת בפני כבודכם בהרכב כל כך מורחב, משום שאנחנו עוסקים... ההסכם הקואליציוני הוא מעשה עשוי במישור הפוליטי, ככל שהוא מעשה עשוי, זה גם שאלה, אבל הוא לא מעשה עשוי במישור הנורמטיבי, הוא לא יוצר שום שינוי נורמטיבי בחוק.